פה. נהריה טוב, היא לא קשורה, אבל... תשאלי בפאי. הנה. תשאלי בפאי. נתקעת? כן, נתקעתי. מביא לך גלגל. נפל. מה שמדהים זה שאין כלב באיבי, זה פשוט הזוי. הבובות האלה זה אקשן פיגורס של... אבל... איירון, לא אקשן פיגורס המותגים, אלא בעלי מקצוע, בנאי, קבאי, אופנוען. אני מסביר לך. באלי אקספרס גם אין את זה. עברתי גם אלי אקספרס, עברתי גם עוד שני אתרים של... אני מתקשה להאמין, אין דבר שיש לך. קודם כל יש. אני לא מצאתי משהו שיש. אני אתמול... אתה יודע מה למשל אין? מארז של תבלינים. מארז תבלינים באריזת מתנה. כאילו, מה זאת? בכמות תנה יחסית. 10 תבלינים, 100 גרם. מלאים כאילו? מלאים ומעוצבים, שאתה יכול לתת את זה כמתנה. אתה רוצה את שיננו? לא. אני רוצה למכור כאלה. אתה רוצה למכור? אתה רוצה את זה מתנה, אני אקח את שלי. לא. למה? אני רואה שאתה בשלן לא רע. יש לי עם הערימות של זבל שאנחנו מקבלים. הבעיה של המשפחה של קשב כל היום בחול, אז לא נקבל זבל. אז למה... אין מצב כל זמן נתון לשמוע משפחה לא בארץ, לא ראיתי דבר כזה. ומה הם עושים עם החול שלהם? כאילו כולם כזה... זה מדהים, אין זמן נתון שכולם נמצאים ביחד בארץ. עכשיו אחות של אמא שלה נסע, ואחי הנוסע שם, כל הזמן בתנועה. משפחה על גלגלים. גלגלים זה חיובי, אלא אם כן הם לא נכים. תמיד יושבים ברוחה ואומרים מי נסע, מי חזר, מי נוסע. רגע, אז מה, כל אחד חייב להביא גם משהו לכולם? לא, לא חייב, אבל תלוי קיר בקיר. אני לא מעריך מספיק זה, אבל להצטבר. כאילו מה, קרן לא יוכל להביא כלום מקזחסטן? מותר ללכת לכלבים? מותר ללכת לאן? שאתה רוצה כל אני רואה את זה. זה תבלין, כמה שטויות שאתה רוצה להביא לך. לא. המון המון שטויות.